חתיכת משחק, שתי הקבוצות האלה כשנפגשות בחצי שנה האחרונה, זה כמעט תמיד צמוד, וזה כמעט תמיד מותח עם הרבה הרבה אגרסיביות. ועכשיו הבלוק הזה של סי.ג'י לסלי על הניסיון של אלכס צ'וברביץ', הזדמנות נוספת לחיפה. הפעם זה נכנס עם העבירה של לסלי וצ'וברביץ' שנסה להשלים שלוש נקודות במהלך הזה. ממש לא בדקות הראשונות של המשחק הזה, והנה עמית שמחון תופר שלושה שנייה שלו כבר במשחק, והנה הירידה להגנה לא קיימת בפוזיישן הזה, ופלמר מנצל את זה עם אסיסט נפלא לאלה דה אמינו. פלמר מכניס יד, הוא מצליח לחטוף, אמינו אבל מוסר את זה ישר לידיים של בלייזר. גרייבס פנוי מהפינה, תרשום. 10 נקודות לוויל גרייבס מהספסל. ורגס מוציא לגרייבס, עוד ניסיון מחוץ לקשת, עוד שלושה ועוד פעם עבירה, הפעם של לסלי. חנד קולמן לוויל גרייבס, שיר את זה לדי ברטולומאו, לוקח עוד שלושה. אפשר היה לראות שהכדור הזה נכנס מהרגע שהוא יצא מהיד של די ברטולומאו. בום. גרייבס מול אליאס פור, הוציא לקולמן, יופי של הנעת כדור של חיפה, די ברטולומאו עם השלשה השלישית שלו, שלוש לג'ון די ברטולומאו, שלוש לוויל גרייבס. לא שמכבי צריכים עוד ישראלי בקו האחורי, אבל... בינתיים סטפבק של קליף וייט, שקולע את הסל הראשון של אילת ברבע הזה אחרי 5.5 דקות של כדורסל. בינתיים קליף וייט סוגר ריצת 7-0 וגם ילך לקו אחרי העבירה של וויל גרייבס. במעמד צד אחד, אפשר לומר, מכבי חיפה פשוט שוטפת וצובעת את המגרש בירוק. בינתיים עמית שמחון עם שלושה מהפינה, מוריד את ההפרש ל-15. אמינו זורק בזמן, אבל הכדור שלו הולך החוצה. עדיין 15 הפרש לקבוצה המערכת שרצה למתפרצת, רנה רוז'ו, עם האליופ הזה אחרי האסיסט של די ברטולומאו. בינתיים רוז'ו מכניס יד חוטף, וזה הולך להיות שוב 20 הפרש, ועוד את קאטה שרוצה עוד פסק זמן. מזל טוב לנתנאל ארצי שקולע את הנקודה הראשונה שלו העונה. עוד את קאטה שברה מידר, כבר לוחצים ידיים ומתחבקים. זהו זה, מכבי חיפה מנצחת 79-61 את פתאל אלעד ועולה למקום השלישי בליגה,